ממש אני נכנסתי לשם ואמרתי, מה אני בא לעשות פה בקבר יוסף? חרב, שומם, שרוף כולו, שחור משחור. לקחתי איתי בגדים אחרים, כי אמרתי, אם אני אתלכלך, בכל זאת, לא מחפשים בסוכות. אז לקחתי בגדים פשוטים, כדי שאם אתלכלך בפיח, כמעט אי אפשר שלא להתלכלך, בכל זאת, לא אפגע בבגדים החגיגיים. הכל שרוף, נורא והיום. אמרתי, בשביל מה אני נכנס לקבר יוסף? נכנסים להתפלל, כמו כל קברי צדיקים, ודאי, אבל אני נכנס כדי לשאוב מקבר יוסף את הרוח הגדולה של יוסף הצדיק. את הרוח הגדולה שלו, שיודע לעמוד איתן, מול מלכים, מול שרים, עבד, נמכר לעבד, והוא מובל ומורץ למלך מצרים, ותוך שעתיים הוא הופך להיות מלך. לקפוץ ממצב של עבדות למצב לא של בן חורין, למצב של מלכות ברגע אחד. זה מה שפרעה ממנה אותו. את הרוח הגדולה הזאת אנחנו באים לשאוב מקבר יוסף. וכשהייתי שם, זה מה שחשבתי. התפללתי על עם ישראל, התפללתי על החולים, על הפצועים, על המשפחות שנלקחו יקיריהם במלחמה האחרונה ובכל המלחמות. אבל באתי במגמה נוספת, אמרתי, אנחנו באים לכאן לקבר יוסף כדי לשאוב ממך את הכוח הזה. הושאבתם מים בששון, כשהזכיר קודם, מנחה אמרתי, ותקבלו אולפן חדת בחדווה מבחירי צדיקיה, לשאוב מקבר יוסף את הכוח, את העוצמה, לעמוד זקוף. אנחנו בעלי אמונה. ומכוחו של חג הסוכות אנחנו שואבים את הכוח הגדול הזה ויודעים בוודאות אם האמונה איננה מסתיימת לא מחר ולא מחרתיים. את האמונה הזאת אנחנו שולחים קדימה, אנחנו שואבים ממנה את הכוח ויודעים בבירור בכוחנו להנהיג את הציבוריות הישראלית, ציבוריות שנסדקה עמוקות, קיבלה סדקים נוראיים במיוחד במלחמה הזאת, והיא צמאה לכוח בריא שיבוא, לא המפלגות, לא אותם פוליטיקאים שמנסים כאילו להנהיג, נקעה נפש העם, ואנחנו רואים אותם אחד לאחד עומדים לדין, או כמעט עומדים לדין, וזה ממש לא משנה אם הם עומדים או כמעט עומדים לדין, שניהם זה לא צדיקים גדולים, רוח העם נקעה מהם, היא מצפה לרוח גדולה שתבוא ותנהיג את העם. ייקח עוד זמן, זה לא ביום ולא ביומיים, אבל בעזרת השם נשאב את הרוח הזאת מיוסף הצדיק ומחג הסוכות ומהימים הטובים האלה, נמשיך את הרוח הזאת ונראה עין בעין ושוב השם ציון ובחזרת מלכות בית דוד למקומה במהרה בימינו.